אני רוצה להבין מה זה אין הבדל, או יש הבדל בין יש לאין. אוקיי? ומה שאני רוצה לשאול זה שאלה ספציפית. כשאתה אומר... שאלה, אני כבר חזק היום, אני לא מנחה אותנו. אני אשמח אם תביא לי משהו לקשקש, כן. ומשהו מתחת, אני צריך לזכור את השאלות המורכבות שלו, אני צריך תיאור. כשאתה אומר יש הבדל בין יש לאין... תקשיב, תקשיב, תקשיב. איזה מילה עכשיו הוספת לא טובה לשאלה? מה אמרת? אמרת כשאתה אומר. לא מעניין אותי כשאני אומר. האם זה אם השאלה בגלל כשאני אומר, אני לא אגיד. לא תהיה שאלה. זה לא בגלל שאתה אומר. למה אתה צריך להגיד לי כשאני אומר? מה השאלה שלך? מה אתה רוצה לדעת? לא? אתה מדבר על... תקשיב, היום, מה התאריך היום? מה התאריך היום? מה התאריך היום? 30 דירה. לא, שואלים לך מה התאריך, אתה צריך לשאול לפי איזה ספירה. אוקיי, אז מה התאריך היום? ה-30 הרביעי. לא יודע, עוד פעם, תפיסה לפי איזה ספירה. מה, לפי איזה ספירה? לא יודע, לא משנה מה התאריך, עכשיו בוא נתקדם, תקשיב. עכשיו יום חדש, דף חדש, אוקיי? מה אתה רוצה? אני רוצה להבין את הביטוי, אין הבדל בין יש לאין. או לחלופין יש הבדל בין יש לאין. אוקיי, אוקיי. והשאלה שלי כזאת, כשאתה אומר... אתה מה אני אומר? מה אכפת לך מה אני אומר? אני חוזר בי, כל מה שאמרתי עד היום אני חוזר בי. כל מה שאמרתי עד היום אני חוזר בי, ואני גם עכשיו ואילך אחרי שאני מסיים לדבר איתך אני שותק. אוקיי? עכשיו אני שואל שאלה, יש לך שאלה? איזה שאלה? משהו שאתה... תקשיב, יש, לי יש שאלה. איך עושים ככה? יש, קראתי בספר, זו שאלה שלך, לך יש את השאלה הזאת? מתוכך יש שאלה? או שלך אין שאלה? אני אתן לך דוגמה. אני נגיד, לא ילך להרצאה של רב ויגיד לו, אתה יודע, שמעתי שאתה אומר ככה וככה, מה ככה וככה? מה אכפת לי מה הוא אומר? זה לא מעניין אותי מה שהוא אומר בכלל. מה זה בעיה שלי מה שהוא אומר? אלא אם כן, בא לי סתם לשחק איתו, להשתעשע בו, תמיד אמרת, מה אולי ההפך? אבל זה ביטוי של המהות, אתה אומר שזה הגילוי הסופי. יש שני אנשים באים לרב. יש אחד אומר לרבי, איך עושים ככה וככה? יש אחד אומר לרב, רבי, שמעתי שאמרת שצריך לעשות איך עושים. מה אתה? אתה רוצה לדעת איך עושים? מה אתה? מה מציק לך? לא מה שמעת אותי אומר ויש לך על זה שאלות. אתה יש משהו בהבנה שלך את המציאות שחסר לך? תגיד, תקשיב אליעד, אני לא מבין איך, מה, למה, כמה. מה זה לך? מה אמרתי לך? בגלל שזה סותר את הביטוי שאתה... אז אני חוזר מהביטוי. אתה יכול לשאול שאלה אחרת, אתה יכול להגיד האם קיימת אפשרות לפשר בין הביטוי X לשכל Y, זה כן שאלה. אבל זה שאמרתי את הביטוי הזה, מה אמרתי אותו? אין לו משמעות. שאלה אחרת. לא, אתה צריך להבין מה ההבדל, כי השאלה היא כמה כוח יש לך בשאלה. האם זה משהו שאתה רוצה לדעת, או שזה סתם, קראתי משהו... ההבנה שלי לא מתיישבת עם הביטוי, שאתה מזכיר... עוד פעם שאני מזכיר. אז אני לא אזכיר אותו, אז לא תהיה שאלה. אני עכשיו שואל שאלה, תקשיב, לך יש הבנה? תהיה שאלה. יש לך הבנה? אני הזכרתי ביטוי, יש שאלה בין, לדעתך יש שאלה בין ההבנה שלך לבין הביטוי שהזכרתי? זה בטוח. בטוח, אוקיי. עכשיו, אם אני לא אזכיר את הביטוי הזה, אני אלך לספר, אני אמחק בטיפקס. אני אגיד, אני חוזר בי, אני אעשה וידאו חוזר בי. עדיין תהיה לך שאלה? אם לא, אז אין לך שאלה. אז מה השאלה? אז תשאל את השאלה שלך. אוקיי, השאלה שלי היא כשאומרים למישהו שאלה כי אתה אמרת, זה או כדי להציק לו או כדי להציק לעצמך. מה? אני רוצה גם להבין את הלימוד שלך. למה לך? מה לך להבין את הלימוד שלי? תנסה להבין את עצמך. מה אתה רוצה להבין אותי? את עצמך אתה מבין? שמה לך להבין אותי? נו, זהו, שמשעמם לך. אני לדוגמה לפעמים מבין את עצמי. אני אומר, בוא ננסה להבין אותו, אולי נמצא משהו מעניין. את עצמי אין לי מה להבין אותי. אתה עצמך, כבר אין מה להבין, רק כמו שאני נשאר לך להבין אותי. אוקיי, אז אני אגיד לך איפה הדילמה, איפה הקונפליקט. מה אתה רוצה להבין? אני אסביר לך, מה אני יש ואל... רגע, לפני כן, אני רוצה להסביר, אתם מבינים מה המהות של מה שמדבר איתו? שהוא אומר, אתה אמרת ש... זה אומר
שהשאלה שלו, הכוח שלה, נשען על הקדמה של אתה אמרת. אז אם השאלה שלך נובעת מזה שאמרתי, אני מוחק, לא אמרתי, אין שאלה. אז צריך לשאול, מה מציק לך, מה אתה רוצה, לא מה אמרתי. אתה רוצה להגיד משהו? מה? אתה רוצה להגיד משהו? תגיד משהו, מה אתה רוצה להגיד? לא, אני רוצה להגיד, רוצה לשאול. תשאל. אם יש חוקים פה מסוימים להתנהלות השיחה או ש... אתה, אם לא יודעים את החוקים, בסך הכל תנסה לעקוב אחרי האחרים. עושה לי עוד טוקי שלהם. אתה רוצה לשאול שאלה? שאלתי. יש חוקים, החוק אומר ש... איקס. תנסה, תבדוק. מי יודע מה תהיה התוצאה? תנסה לעבור מהאדום, תראה אם יש חוקים שלא לעבור או לא. טוב, בוא נמשיך. טוב, כן. השאלה שלי כזאת, האם יש ואין... אובייקטים קיימים, באיזשהו מובן, אני לא יודע מה זה קיים. ו... נו? אתה לא יודע מה זה קיים? אין לך מושג מה זה קיים, אז למה אתה דוחף את המילה הזאת לשאלה? יש לי מושג לגבי שאר הדברים שאמרתי. כל המושגים שהזכרתי... מההתחלה, מה השאלה שלך? מה אתה רוצה? מה השאלה? השאלה שלי היא האם יש שני אובייקטים שהם אין ויש ויש ביניהם איזה שהם יחסים? או שהם אחד בצורה שאי אפשר להפריד אותם, זאת אומרת, הם אחד בצורה כזאת שאין אובייקטים נפרדים יש ואין. אלא? הם אחד, אי אפשר להפריד ולדבר עליהם בנפרד, כאילו זאת השאלה. כי כשאתה אומר, בכל זאת תן לי להסביר, כשאתה אומר אין הבדל בין יש ואין... לא מעוניין לשמוע, לא מעניין השאלה בכלל. בוא נחזור לשאלה שלך. אתה שאלת האם יש ואין הם אובייקטים זהים? לא, האם הם אובייקטים נפרדים שיש ביניהם מערכת יחסים, או שזה בכלל ישות אחת שאי אפשר להתייחס אליה כאל שתי אובייקטים, נכון? נכון. אבל אתה שואל את זה לפי מי, לפי מה? נגיד שאני אגיד לך כן, הם אובייקט אחד אי אפשר להתייחס. מה זה נתן לך? מה זה שינה לך את המציאות? לפי מי? לפי אלוהים? לפי הקיר אין הבדל? זה משהו שאני לא מבין. זה משהו שאני רוצה לחקור ולהבין. סבבה. אני מתבונן על החקירה עצמה. אני אשאל אותך שאלה, תגיד לי, הקיר יודע שאני נמצא פה? תגיד לי כן, תגיד לי לא, זה שינה לי משהו? מה זה שינה? אני לא אכיר. אכיר זה קיר, אני זה אני, מה אכפת לי מה הקיר יודע עליי? עכשיו אתה אומר, האם ככה או ככה, לפי מי אתה שואל, לפי, אתה רוצה שאני אסביר לך איך אתה חושב, או אני אסביר לך איך אני חושב, או אני אסביר לך איך השכן שלי חושב? מה אתה רוצה לדעת? או איך אלוהים חושב, או איך מישהו חושב? מה המציאות? מה המציאות האמיתית? כן. מה אכפת לך המציאות האמיתית? מה זה משנה לך? המציאות האמיתית שהן ישות אחת ואי אפשר לדבר עליה שתיים. מה זה נתן לך? זה נתן לך משהו? אתה עדיין מדבר שתיים, אתה עובדה שאתה שואל שאלה. תראה, אתה יכולת לשאול שאלה דומה. יכולת לשאול, תגיד לי, השולחן הזה והשולחן הזה, זה שתי ישויות שונות שיש ביניהם מערכת יחסים, או שזה ישות אחת שאי אפשר להתייחס אליה בשונה? נכון? יכולת לשאול גם שאלה כזאת, נכון? למה לא שאלת? כי אתה אומר, זה לא הגיוני לשאול שאלה כזאת. נכון? אני שואל כי זה באמת נכון. כן. זאת אומרת, למה לא שאלת? כי זה לא הגיוני. זאת אומרת שאם אתה שואל אותי על יש ואין, זאת אומרת שאתה חושב שיש הבדל. אז מה זה משנה לך שאני אגיד לך, לא, אין הבדל. אבל אתה חושב שיש הבדל. מה זה משנה שאני אספר לך שאין הבדל? אני לא חושב שיש הבדל. אני חושב ש... אתה לא חושב שיש הבדל? אז איך שאלת? לא, אני חושב שהשכל יוצר את המושגים האלה. אתה חושב שיש הבדל או שאין הבדל? מה אתה חושב? השכל יוצר ויצרו אותו? השכל כאילו יוצר דואליות. אוקיי, אז מה השאלה? אז מה אתה רוצה? מה שאתה מלמד. אז תן לי רגע להגיד. אתה אומר אין הבדל בין יש לאין. אני לא אומר, אבל מה זה משנה מה אמרתי בכלל? שנייה, כי בביטוי כזה יש הנחת יסוד שיש, יש ויש אין, כי שתי ישויות. זה מה שמפריע לי. דבר עם אור של בוג רשוך. דבר איתו. כן, עוד פעם. בביטוי, אין הבדל בין יש לאין. יש כאילו הנחת יסוד... זה רק ביטוי, זה רק ביטוי. הביטוי עצמו גם דפוק, כי אם אני אומר אין הבדל, זאת אומרת שיש הבדל, כי אם לא הבדל, הייתי צריך להגיד אין הבדל. נכון, אז מה שאתה לי זה הביטוי. אני מסכים איתך, נכון, אתה צודק. אני לא אמרתי, תדע לך שאין הבדל בין היד שלך, ימין ליד ימין. זה ברור, לא צריך להגיד. אם אומרים אין הבדל, סימן שיש, כי אם לא היה, לא היה צריך להגיד שאין. כן, אבל זה לא שיש, זה לא שיש, זה אל לאל, זה שם שוט בי. תגיד לי עוד פעם, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? להבין, בוא נגיד על הבנה, אתה לא רוצה כלום, אתה רוצה להבין משהו, מה אתה רוצה להבין? אני טוען שמשהו אתה מפספס בסיפור.
אתה שואל אם יש או אין הבדל, אבל השאלה היא זה מה אתה חושב. זאת אומרת, זה לא משנה לך מה אלוהים חושב. אלוהים יכול להיות שחושב שאין הבדל, אבל מה אתה חושב? בסדר, אבל אולי אני לא מבין משהו נכון, ואני מנסה, אז אל תשאל אותי מה האמת. תשאל אותי האם אתה מבין משהו נכון או לא, ואיך אפשר להבין יותר נכון. זה לא עניין לך מה האמת. מה האמת זה לא ביזנס שלך. מה האמת? כי מה זה משנה לך מה האמת? מה אתה עושה עם זה אבל? אתה מבין מה אני אומר? אתה שואל שאלה שהתשובה עליה היא חסרת משמעות, אתה לא יודע להסתגנן. תגיד שאלה אחרת. אני קם בבוקר, אני מסתכל ימינה, רואה צד ימין, צד שמאל, צד שמאל. אני רוצה לדעת האם החוויה הזאת מחויבת, האם אני יכול לחוות חוויה אחרת. זאת שאלה עניינית. אבל אני שואל, תגיד לי, באמת יש הבדל? לא, אין הבדל. מה זה משנה לך? לא, אין הבדל. זה עזר? אמרתי, זאת שאלה שקשורה יותר לדרך שבה אתה מלמד, לביטוי הזה. מה אכפת לך, אבל מה אני מלמד? מה אתה? אתה מבחינתך יש לך שאלה? אתה מבין הכל? אמרתי, זה זה וגם איזושהי הבנה, כאילו איזושהי... אתה עם עצמך, ברור לך, אתה עצמך מבין את עצמך? מה שנשאר לך זה רק להבין אותי, מה התכוונתי בספר? לא. אה? לא. מה בעצמך אתה לא מבין? אני לדוגמה, שאני קמתי בבוקר, ואני ראיתי הבדל ימין-שמאל, אמרתי, אני רוצה להבין האם הימין ושמאל הזה אני חייב להישאר איתו, האם אני רק מדמיין, האם אני יכול לראות את זה אחרת. שאלתי שאלה על עצמי, לא לפי מה כתוב, מה אכפת לי מה כתוב, מה זינני מה כתוב. צריך להתחבר לשאלה של האם יש איזה אמת חיצונית שאפשר להחזיק בה, או ש... שאפשר או שאתה יכול להחזיק בה? האם יש אמת חיצונית לי שאני יכול להחזיק בה כמו איזה ביטוי כמו אין הבדל בין יש לאין שאני יכול להבין? אוקיי, אוקיי. או שהאמת זה לא משהו שבו... אבל אתה אומר, אבל אתה שואל דבר והיפוכו, כי אם האמת החיצונית אתה מחזיק בה, אז מה זה נקרא חיצונית? מה רע באמת שלך? כי אתה מחזיק בה, אבל אם היא חיצונית ואתה מחזיק בה, עצם זה שיש מישהו שלא מחזיק בה, אז היא לא אובייקטיבית. נגיד שאלוהים מייצג את האמת אובייקטיבית, נניח. נגיד. אבל גם זה לא אובייקטיבי, כי מי החליט שמה שהוא חושב זה נכון, או למה שאני חושב זה נכון? מה, כי הוא אלוהים? אז מה, מי אמר שהוא רואה את האמת אובייקטיבית? אולי אני רואה אותה והוא טועה. אולי אלוהים צריך לשאול את עצמו מה אני חושב, כדי שהוא יבין מה האמת אובייקטיבית האמיתית. אני אם החליט, לא הוא החליט, מי החליט? אז מה זה היה לדבר בין יש לאן? עוד פעם עברת נושא. אתה עברת נושא, עוד פעם חזר ממנו. זה באותו נושא, כי מבחינתי, כמו שאני מבין את זה, האמת... רגע, יש משהו אחר, יש! מה? כמו שאני מבין את זה, האמת היא, כשאין שאלות ואין מונחים, הדברים האלה קורסים, לא כשאתה מבין, אין הבדל יש... מי קורס? מה קורס? עברת נושאים, שאלת על אמת אובייקטיבית, אתה... זה קורס חדשת. זה קשור, אבל צריך לבחור נושא אחד. אתה בא לחנות, אתה מתחיל לאסוף מצרכים, למה אומרים לך, אתה אומר, אני הולך לעשות על האש. הכל קשור. למרות שהצחור זה מוזר אם הוא הולך לעשות לאש. עכשיו רגע, עכשיו מה קורה? אתה מתחיל להוריד מהמדף משהו, לפני ששמת אותו בעגלה, אתה איך שאתה מוציא אותו מהמדף, אתה ממשיך עם העגלה שמאלה. אומרים לך, רגע, אבל זה עוד לא הכנסנו לעגלה. אתה אומר, לא, לא, אבל זה קשור, אני צריך גם את ה... אם לך, רגע, אבל תשים אותו בעגלה. אתה אומר, לא, אבל שם זה גם קשור. חכה, שאלת שאלה, תקבל תשובה. מה אתה קופץ לי לשאלה הבאה? ככה עובדים מסודר, תסביר, ככה עובדים מסודר? אני מנסה להסביר את כל המרכיבים. אתה מנסה להסביר את המרכיבים? פעם שאתה שואל שאלה. גילי, לא נמאס לך מהשאלות האלה? שואל לך ברצינות. קרוב להתעניין. אני שואל, נמאס, אתה נהנה מהשאלות האלה? נהנה. לא נהנה? אולי גם. אם היית נהנה, לא היית שואל. אתה רוצה להפסיק אותם? רוצה להתקדם קדימה לפתרון? שאתה רוצה להמשיך כל פעם לשאול עוד שאלה, יש הבדל, אין הבדל, אין הבדל, שאתה רוצה להתקדם? להתקדם. אתה יודע מה אתה צריך לעשות כדי להתקדם? לשנות את הגישה שלך בצורת שאלות, לשנות את הגישה בחיפוש תשובות, התהליך, המבנה החשיבה, אתה חושב בצורה לא מסודרת. מה אתה אומר? אז מה דעתך אולי, במקום השאלות האלה, לנסות לחפור איך אתה משנה סוג הסתכלות? אני
זה כאילו אתה מנסה לנקות הרצפה, אבל הסקוט שאתה מנקה הוא מלוכלך, אתה מבין? ואתה אומר, למה אני מנקש לכלוך? כי אתה מעביר את הלכלוך מפה לפה. מה אתה אומר? אתה לא קולט שאתה בסוג של לופ, אתה לא קולט את זה? שאתה כל מיני חוזר על עצמך פעם, לפעמים אתה מגיע לאיזה הערה, אבל אתה נכנס למלכות זו חדשה. מה אתה חושב? עכשיו, מה שאני אומר לו, על היש ואין, זה נכון, יש לי כסף, אין לי כסף, אין לי כסף, יש לי כסף, אני רוצה אותו, אני לא רוצה אותו, אני לא רוצה אותו, אני רוצה אותו, אני לא רוצה אותו, אני רוצה אותו. אותו דבר, כחשיבה לא מסודרת, אין סדר בראש, מה אני רוצה, מה המטרה, מה התכלית, מה יש, מה אין, אין סדר, זה כל מיני, לא, אבל זה קשור, אבל זה קשור. נגיד שאת אומרת, אני לא יודעת אם אני רוצה אותו או לא רוצה אותו. אוקיי, בואי נתחיל לנתח, ואז נתחיל לדבר, ואז את פתאום עוברת נושא. אני אומר לך, אבל למה אמרת נושא? אבל לא סיימנו את הנושא הזה. לא, אבל זה קשור, אבל זה קשור. את אחד התירוצים הכי טובים כשמישהו עובר נושא, הוא אומר לך, אבל זה קשור. מה קשור? אבל אנחנו צריכים לסיים פה. אבל מה זה אומר שהוא עובר נושא? זה אומר שהוא, זה אומר ש... למה היא לא מסודרת? אין נושא אחר, הנה, ראית? אז תגיד, אבל זה קשור. קודם כל להבין, צריך חשיבה מסודרת. אני מסביר. אבל בשביל חשיבה מסודרת, אני מאמינה שצריך לברר למה היא לא מסודרת. קודם כל, אני רוצה, כעיקרון, שבנם בתוך לופ, שנסה להבין, במקום כל הזמן לחפור בלופ, יש אין, רוצה לא רוצה, מי, מה, איך, מד... רגע, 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 סטופ, סטופ, סטופ. כל הברדק הזה, מה עומד מאחוריו? מה, איך אתה חושב? אתה חושב בצורה מסודרת? שאתה שואל שאלה, אתה מבין אם היא נובעת ממשהו, או תלויה במשהו? אתה מבין, בשאלות עצמם, אתה יכול לעשות לי סדר של היררכיה, מה חשוב יותר, מה חשוב פחות? מה תלוי במה? מה נחששת לו? דיברנו על זה שאלוהים אתמול שלח לי אס-אמס, אמר לפה קוראים חסן. סתם, אמרתי, לא יודע שעושה כאן, אבל עושה את זה. אז זה היה סתם, אוקיי. מה אתה מבין? אני רוצה להגיד לכם משהו, על האין והיש הזה, אפשר לקחת בעיקרון את הוידאו הזה, וללביש עליו, על האין והיש, להפוך אותו לטקסט, ואחרי המילה יש ואין, לדחוף כל מילה שרוצים. יש לי שולחן, אין לי שולחן, איך התחילה השאלה שלו? אתה אמרת ש. באנלוגיה קראתי בעיתון ש. יש או אין, אבל מה אתה רוצה? לא, אבל כתוב בעיתון, אבל מה אתה רוצה? אתה רוצה או לא רוצה? לא יודע, אבל מה כתוב? רגע, אבל זה קשור, אבל זה לא קשור, אבל זה אובייקטיבי, זה סובייקטיבי, מה אני רוצה את זה, אני לא רוצה את זה? באותו מהלך, החשיבה לא מסודרת. מה אתה אומר, תגידי? בוא נגיד, זה מאוד נדיר למצוא בן אדם עם חשיבה מסודרת שהוא נראה שהוא פועל בצורה לא מסודרת. בדרך כלל מי שנראה שהוא פועל בצורה לא מסודרת, גם החשיבה שלו לא מסודרת. זאת אומרת, אתה יכול להסתכל על הבן אדם ולראות על, על ההליכה שלו, על הסדר שלו בבתיק, איך שהוא מחזיק את הדפים, לדעת עד כמה הוא מסודר. ולפי זה אתה יודע על החשיבה שלו. עכשיו, זה נדיר למצוא בן אדם שהוא מסודר במוח, ושהחדר שלו מבולגן, זה נדיר. אלא אם כן, גם הבלגן בצורה מסודרת. יש לו סדר מסוים בבלגן, ופה מבולגן, פה לא מבולגן, זה מבולגן, יש לו סדר בבלגן. זה כמו ביפו תלמיד, הוא מכניס את היד, מצא לך איזה כפתור שאתה נושא מכל הבלגן שיש. זה בחנות. אבל הוא מסודר, נקרא. נכון. אבל אני אומר, אבל זה נדיר. בדרך כלל, אני מניח שאם אני הולך אצלך למחשב, אני רואה שהמחשב שלך מסודר בדיוק כמו השאלות שאתה שואל פה. וקובץ בתוך קובץ, והתיקייה בתוך תיקייה, ואתה אומר, לא, אבל זה קשור לתיקייה ההיא, וזה קשור אליו, אתה אומר, רגע, אבל אין פה סכמה, ואז מה קורה? שאתה מחפש קובץ, אתה אומר, רגע, זה קשור לשם, או קשור לשם, או קשור לשם, רגע, ואיפה שמרתי אותו? לפי מה קטלגת אותו? לפי תאריך, או לפי שם, או לפי אירוע? ואת אומרת, אבל זה מסודר, אבל אתה לא, אבל אין סדר בסבבי, אין סדר אחד, אין איזה משהו, אין איזה מתודולוגיה. אתה, כדי להבין את המציאות, אתה בעצם צריך לראות, אתה רואה את הבקבוק פה מונח ככה? יש רצף של אירועים, מהאירוע הראשון, אם הוא קיים, עד לפה, שגרם לבקבוק להיות ככה. עכשיו, אתה צריך להגיע לרמת ריכוז, הבנה, שאתה רואה את הסדר, את המסלול, הופ, בקבוק שוכב מונח. ומכל הזוויות, כי יש גם הרבה מסלולים.
כי זה לא מסלול אחד, יש מסלול מפה, מסלול משם, יש הרבה מסלולים שהתחברו לבקבוק שהוא פה. אתה מבין? עכשיו, בשביל זה צריך לחשוב בצורה מסודרת. מה אתה מבין מהשיחה הזאת? צריך לחשוב, לנתח את זה. למה אני לא חושב בצורה מסודרת? איך להיות יותר מסודר? זה עוד פעם קפצת קדימה. השיחה הזאת, אני לא אמרתי שאתה צריך לבדוק איך לחשוב בצורה מסודרת, ולא אמרתי שאתה צריך לבדוק למה אתה לא חושב בצורה מסודרת. לא אמרתי את זה. אמרתי שאתה צריך לחשוב בצורה מסודרת. זה שאתה רצת קדימה מהר מדי, זה גם כן לחוסר סדר. אני שאלתי מה הבנת מהשיחה הזאת. אתה עוד פעם העברת את זה לחקירה אינטלקטואלית. אמת או לא אמת? שאני אמרתי לך, תנסה לחשוב בצורה מסודרת, זה על אמת. זה לא טוב. בוא נוסיף לשאלות הפילוסופיות עוד שאלה. יאללה, למה לא חושב מסודר? הנה עוד שאלה פילוסופית. לא, לא. בפועל, בוא נלך, קח את השולחן לשם, טוב, בוא נתחיל לחקור, למה אני צריך לקחת את השולחן לשם? לא, קח אותו לשם. מה הבנת עכשיו? שצריך לחשוב בצורה מסוגלת. יפה. מה, מה? מה להוסיף על זה. אתה בטוח שם מה להוסיף על זה? או שזה תוספת שלך שאתה אמרת מה להוסיף על זה? מה זה חשיבה מסודרת? עכשיו אמרת משפט, אני צריך לחשוב בחשיבה מסודרת ואין מה להוסיף על זה. מה מחויב, מה אפשרי? צריך לחשוב בחשיבה מסודרת, זה מחויב ביחס למה שאמרתי. אין מה להוסיף על זה, זה אפשרי. אתה לא שמעת את זה ממני. עכשיו, לחשוב בחשיבה מסודרת זה משהו שכשאתה מוציא משפט מהפה, יש לך סדר. מה מחויב, מה אפשרי, מה שמעתי ממנו, מה שמעתי מעצמי, מה הוספתי, מה הפירוש, מה העובדה. עכשיו, השאלה שלי אליך היא אחרת. האם אתה, ברצינות עכשיו, האם אתה הולך להמשיך לחפור על היש והאין, או שאתה הולך לפני החפירות יש אין, לנסות לראות איך אתה מחליף את מתודולוגית החיפוש? מה האמת? בוא, עכשיו נהיה פרקטיים. אתה עכשיו חוזר הביתה, אתה עוד פעם חופר יש אין, או שאתה מנסה להבין משהו נוסף על, על התפיסת חשיבה שלך. אני כאילו רוצה שזה יהיה אמיתי, שזה לא יהיה סתם דיברנו. אוקיי, מה זה לא פרקטית? בוא נהיה פרקטיים, קונקרטיים. אבל תבין משהו, ברמה הפרקטית זה אומר שאתה לא חופר לי על היש ואין. כי זה לא מעניין היש ואין. לא שזה לא מעניין, זה פיזור. כאילו, זה לא מתקדם. מה אתה חושב? מה פרקטית זה אומר? מבחינתי פרקטית זה אומר גם להיות מסודר בשאר תחומים אחרים בחיים. הנה, את זה אני אמרתי. לא. אוקיי, מבחינתך זה פרקטית. עכשיו, מה הבעיה בזה? שאתה גם לא תצא מזה. דרך אגב, אתה תתחיל להיות מסודר בדברים אחרים בחיים, ועכשיו ייקח לך עוד 500 שנה עד שתסיים להיות מסודר. לא, הם קשורים, בדיוק שיש כאן. הנה, עוד פעם הם קשורים. גם בזה עצמה אתה צריך להיות מסודר. מה קשור יותר ומה קשור פחות. אם עכשיו אתה תתחיל לסדר הכל, אתה לא תצא מזה. הכל קשור, אבל השאלה היא איפה הגבול. צריך לעשות גבול. אוקיי, אז אתה יכול להציע לי משהו כך? הנה, עכשיו שאלת שאלה. אני אומר לך שלדעתי אתה צריך לעשות את התרגילים הכי בסיסיים, הכי בסיסיים. לעמוד מול המראה, שלום, איך קוראים לי? או, יפה, ככה, תרגילים בסיסיים. עכשיו בוא אני אסביר לך יותר מה אני מתכוון. לפני שאתה מוסיף אינפורמציות חדשות לראש, תנסה לעצור לרגע אחד את האינפורמציה שנכנסת, כי לא נכנסת לך עוד אינפורמציה. תנסה במקום זה לנתח אינפורמציה קיימת. ולעשות סדר באינפורמציה קיימת. מה זה אומר לעשות סדר? ודרך אגב, זה גם מסלול הפתרון. כאן אתה תיקח את האינפורמציה הקיימת, ואם תהיה לך מסודרת בראש מה שאתה כבר יודע, דיינו. אם תיקח את מה שאתה כבר יודע, ויהיה לך סדר בראש, איך המחשבה הזאת הגיעה לפה, הסתדרת. עכשיו, מה זה לא פרקטית? לדוגמה, אתה לוקח
טקסט מהספר שלי, מהעיתון, לא משנה מה, ואתה יושב ועושה סדר. אתה קורא את ה... אתה קורא, אבל אתה מתחיל לסדר. מה זאת אומרת, מתחיל לסדר מה עובדה, מה פירוש, מה סיבה, מה תוצאה, מה מחויב, מה אפשרי, ממש כמו שלומדים שיעור בהבנת הנקרא בבית ספר. ממש. מה נושא המשפט, מה מתאר אותו, מה נאמר כאופציה, מה נאמר כמחויב, דברים כאלה, ברמה הזאת. אוקיי? אחר כך אתה לוקח דברים יותר מורכבים נגיד, לדוגמה, אמונות. אני חושב שאני רוצה להשתחרר מהסבל, נגיד. אתה לוקח את המשפט הזה ועושה בו סדר. לפני מי אמר, מה אמר, בוא נעשה סדר. מה המשפט הזה אומר, מה מחויב בו, מה אפשרי בו, מה נשען כל דבר, מה תלוי במה, ממש יהיה לך ממש מבנה של תלוי, המילה הזאת תלויה במילה הזאת, בלי המילה הזאת אין את המילה הזאת, ממש יהיה לך סדר בראש. מה אתה חושב? עכשיו המסר הוא, במקום להוסיף עוד אינפורמציה, כל פעם אתה צריך להמציא מסר, אוקיי? אז המסר הפעם הוא, במקום להוסיף עוד אינפורמציה חדשה, תנסה לסדר את האינפורמציה הקיימת. לסדר זה אומר שיש לך מאורגן, אתה כאילו רואה את התרשים, איך זה... אתה כאילו, נגיד לדוגמה, אתה רואה את הבקבוק פה, יש לך... אין, היית? מה היה עכשיו פה נגיד בתהליך? אתה יודע מה היה? הוא עושה צ'קדן, אבל זה נפתח אותו. האור הזה למטה נכבה. הוא אינסטנקטיבית, רע חושך, אפשר להסתכל למעלה. אבל עכשיו נענה לך, כי אני נשען על זיכרון קודם, שזה תיבנת לך מסופה. יותר מזה, גם ההיגיון אומר שהאור מגיע מלמעלה. נכון? אבל זה נגיד סוג של ניתוח, סוג של ניתוח לדוגמה. הנה, עכשיו לא הסתובבתי, אתה רואה? ניתחתי בזיכרון, ניתקנתי את זה. זה נגיד סוג של ניתוח מידע, נגיד הוא ראה את האירוע, קודם כל הוא היה מודע לכך שאין אור, שיש בעיה עם האור, אחר כך המוח שלו אמר לו, אוקיי, האור נמצא שם. אבל זה כבר יש אפשרי ומחויב, זה שיש בעיה באור זה מחויב. ביחס לזה שאור שם, שזה אפשרי. עכשיו בואו ניתן לכם סתם התבוננות. נגיד לדוגמה, יש פה קיר לבן. אתה רואה פה קיר לבן? אתה רואה? נגיד המשפט יש פה קיר לבן. איך אתה מדרג לי אותו? ממחויב לאפשרי, מאפשרי למחויב. יש, זה המחויב. אוקיי. מה הכי מחויב במשפט יש פה קיר לבן? יש. אוקיי. עכשיו, פה קיר לבן. אני שוקל לך פה והקיר, האם... לדוגמה, זה עניין של סדר, שהמוח שלך אומר, הנה קיר לבן. אוקיי, יש פה קיר לבן. אוקיי. אתה מתבונן בדבר. יש, אני יודע גם בלי חושים. פה, גם בלי חושים. כי פה זה חצי חושים, חצי חוויית מקום. אני יותר בטוח שזה פה, מאשר שזה קיר או שזה לבן. יש פה משהו. יש לך מדרג. נגיד, זה שזה פה, אני יותר בטוח מזה, מזה שזה קיר או מזה שזה לבן. עכשיו, קיר לבן, זה כבר יכול להיות שזה על אותו רמה. מה אתה יותר בטוח, שזה לבן או שזה קיר? זה כבר צריך להתבונן. אבל הרעיון הוא שכשהמוח אומר לך, יש פה קיר לבן, אתה שואל רגע, יש, זו עוצמה אחת. פה, זו עוצמה אחרת. כי אולי זה שם. זה שזה יש, יותר ודאי מזה שזה פה. זה שזה קיר, זה פחות ודאי מזה שזה פה. כי אולי זה משהו אחר. מה אתה יותר בטוח, שזה פה, שזה קיר? תמיד, אנחנו יכולים לעשות סדר. ואז שאתה אומר, אני רוצה לאכול, יש לך סדר בראש, יש לך את המהלך מהראשון עד הרוצה לאכול. מה אמרת? שאם אתה לקחת משפטים ולסווג אותם לפי מחויב ואפשרי. בדיוק. אוקיי, אז מה אתה עושה פרקטית? במקום להתחיל לחפש אינפורמציות נוספות חדשות, מה אתה עושה? בדיוק. מי רוצה להוסיף את זה? אתה רוצה להוסיף את זה משהו? אני רק שואל את עצמי לא בקטע של לעזור לו, כדי לקחת אותו עוד שלב של איך ומתי ובאיזה אופן.
מה זאת אומרת? כי זה מאוד ברמה הכללית עכשיו, שהוא מבין מה צריך לעשות ברמה כללית. עכשיו, הרמה הזאת, מה שרציתי שתוסיף, זה דוגמה, נגיד, מהעבודה שלך, כי זה אותו דבר בעבודה. לדוגמה, כאילו מה שאני מסביר זה לא רק בזה, זה ביום יום, יש לך איזה צורך עסקי. מה אני, מה מחויב, מה אפשרי, מה רצוי, מה מומלץ, מה כדאי, מה בטוח צריך, מה צריך להיום, מה צריך למחר, שיש לך סדר בראש, לפי מדרג, כמה זה משפיע על העסק, ואז אתה עושה את השיקול, לפי כמה זה משפיע, פלוס כמה זה אני רוצה, פלוס כמה זה, ואז יוצא לך מה לעשות קודם. הבנו את הנושא? אתה הבנת את הנושא? אתה הבנת את הנושא? כן, אתה. הבנתי? כן. יכול להיות שיקול, יכול להיות שיקול.